הם יטופלו בהמשך. רוצים קצת בשורות טובות? כרגע נדון. רוצים קצת בשורות טובות או רק כיתורים וצבל היום? טוב. אז חברת אינטל תשקיע 25 מיליארד דולרים, 25 מיליארד דולרים, אין לי מושג מה זה, בישראל. מנכ"ל אינטל העולמית הסביר את הצעד הזה, הנה הדברים שאמר. The Israeli people are the most resilient people on earth. They have not missed a single wafer commitment or product commitment despite the conflict. Seriously? That's why we believe so deeply in them. We're there for almost 50 years. טוב, הוא אמר את זה על העובדים הישראלים. הוא עוד לא דיבר על העסקה. העסקה זה הדבר החדש. ושלום לדניאל בן אתר, מנכ"ל אינטל בישראל. שלום, ערב טוב. מה שלומך? בסדר, כמה שאפשר להגיד עם המצב... המצב המורכב הזה. תשמע, הדברים שלו היו מרשימים בצורה בלתי רגילה ומרגשים. אני שמעתי אותם באיזה לילה אחד בלופ, ואפילו היה לי חשוב לתת להם תעודה ממקומי הצנוע. מה זה? איזה... יש לנו... אמירה. כן, תודה רבה. קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי הערב. אני רק אתחיל ואגיד שליבי עם החטופים ועם כל הכוחות הביטחון וצהל, וכולי תפילה ענקית שיחזרו לשלום כולם. תודה רבה. ביום עצוב זה יש לנו שבב של תקווה, שבאמת אנחנו הולכים להשקיע במדינת ישראל 25 מיליארד דולר. זו השקעה כנראה הכי גדולה שהייתה מכל חברה של הייטק במדינת ישראל, וזו בשורה מדהימה, במיוחד לדרום של מדינת ישראל. במיוחד שזה במלחמה, עם כל המצב השברירי של מדינת ישראל. וזה, בגלל זה זה השבב של... הבעת אמון אדירה. הבעת אמון. יש לנו יחסים. זה לא התחיל במשמרת שלי, זה התחיל הרבה לפניי, ובמשמרת שלי אני משמר את זה, ואני אשמר את זה לדור העתיד. יחסי אמון של כמעט 50 שנה עם חברת האם שלנו, ש... מביאה בנו אמון עצום, ענק, לבנות כזה מפעל הכי מתקדם בעולם, שתביא לפה את הטכנולוגיה הכי מתקדמת שיש בעולם, עם השקעה כזאת של 90 מיליארד שקל. יש עלינו אחריות עצומה, יש לי צוות של עובדים מדהים, ועובדים ועבדות מדהימות, ואת כל התמיכה שיש מהממשלה ומעיריית קריית גד והמועצות המקומיות, כולנו ביחד נרתמים לדבר הזה, כי זו אחריות ענקית. להקים כזה מפעל. אבל אין דאגה. קודם כל, באמת, שוב, זה בימים האלה, במלחמה, בחששות וזה, הספידו את כל ההייטק בישראל, ואמרו שהסוף שלנו כבר קרב שם, ובאה ידיעה כזאת דרמטית, והחלטה כזאת דרמטית, ואין איזה פיק קטן בתוך הלב שאומר, אוקיי, בכל זאת מלחמה, אולי גם בצפון, מה יהיה כאן? או שבטוחים שישראל היא מדינה איתנה, חסונה, ותצלח את כל הצרות. אני חושב שלאורך השנים הוכחנו שאנחנו מדינה איתנה וחסונה. אני חושב שהוכחנו בזמן המלחמה הזאת, שאנשים ניסינו לבוא לקראת העובדים והעובדות, אם זה בבייביסיטר, לעבוד קצת מהבית, אם זה כל אחד נכנס מתחת לאלונקה. מקבלים כולנו... עוד לאינטל? מקבלים לי אינטל. אין לי את הכישורים המתאימים, אבל בטוח יותר. אני אספר לך סיפור מדהים תכף, אבל אנחנו מקבלים לי אינטל, אנחנו הולכים לגייס... אלפי עובדים ועובדות. אנחנו כיום מייצרים בקריית גת את אחת הטכנולוגיות הכי מתקדמות שיש בעולם, ולא פספסנו יום אחד. יום אחד לא פספסנו בזמן המלחמה. ואנחנו ממשיכים, וזה מה שהמנכ״ל המדהים שלנו דיבר. איזה דברים? זה החוסן שלנו, זה הישראלי. מאיפה זה בא לו אבל, כל האמירות האלה? אנשים לפעמים רואים טוב, מתרגמים את זה לרע. הוא רואה טוב, בא, מתרגם את זה לטוב ועוד מעצים את זה. אני חושב שאנחנו מנסים לעשות טוב. גם לאינטל העולמית ובמיוחד למדינת ישראל, לדרום. אני חושב שאנחנו משדרים את זה ומדברים את זה ומתקשרים את זה. אני חושב שהמעשים שלנו ביום-יום הם מעשים של אופטימיות. אני יכול לספר לך סיפור... רק סיפור טוב. סיפור מדהים. את יודעת, לאינטל אנחנו מקבלים את הדוקטורים ומצטיינים, ויש לנו את האוניברסיטאות הכי מצטיינות בעולם, באמת, עם כל הצניעות. האוניברסיטאות מובילות בעולם, ומכללות, והמכלול פה של האנשים שיוצר איזשהו... עם קצת חוצפה וצניעות ויצירתיות, יוצר פה איזה מכלול מדהים. ועד היום קיבלנו לאינטל את העובדים והעובדות הכי מצטיינים באוניברסיטאות, ביחידות מיוחדות, אנשים מיוחדים, ונמשיך לעשות את זה, נמשיך לקבל את הדוקטורים ואת המסטרנטים בפיזיקה וכימיה והנדסה. אבל קצת לפני הקורונה החלטתי שאני פותח את המפעל לאנשים מעיירות הפיתוח בדרום מדינת ישראל, אנשים מרקע סוציו-אקונומי מאוד מאוד מאתגר. קראתי לזה אופק דרום. זה אנשים שלא סיימו 12 שנות לימוד. 12 שנות לימוד לא סיימו.
ופתחנו להם את זה. בהתחלה לא האמינו, האנשים האלה לא האמינו שהם יכולים לבוא לעבוד באינטל. ומה הם עושים? וקיבלנו אותם, והכנו אותם לרעיונות, וקורות חיים, והראשון הגיע, והוא לא האמין שאני אפילו המנכ״ל של אינטל. והביא את השני, והשני הביא את השלישית, והשלישית הביאה את הרביעית, וככה צברנו 150 עובדים ועובדות, ולימדנו אותם בכיתות של אינטל. קצת חשמל, קצת... זה החלטה שלך? החלטה שלי לבד. אתה יודע שאתה צדיק? קצת אני בטוחה שזה נוגע לאיזשהו רקע שגדלת בו. יכול להיות, אבל... אין לי ספק. אבל... כי המקומו... זה מדהים. אני לא, לא. אני לא רוצה לפספס את הרגע המיוחד הזה. כן. אני רוצה להוסיף על זה. מר בן אתר. אני לא רוצה לפספס את הרגע הזה. בנוגע לעובדים, הם קולטים עובדים מכל המגזרים. יש לי חברים דרוזים, הם עושים להם מערך הסעות מכל האזור. ומאחדים דרוזים וכל המגזרים הם קולטים. אבל מדהים, זה הקטע של עיירות פיתוח, זה משהו אדיר. איזה משהו מתקן, איזה עוול היסטורי נוראי, של אנשים שהבני דודים שלהם במקומות אחרים בעולם הם כבר דוקטורים לפיזיקה וכולי, והם פה נותרו בנכשלות שלהם. עכשיו, אני לא הבנתי את האפקט דומינו שיש. אני חשבתי שניתן להם פרנסה, והם הביאו משכורת ופרנסה לבית, ופתאום הבני משפחה... הילדים פתאום הולכים לבית ספר, הבני בנות זוג רוצים לבוא לעבוד באינטל. פתאום החברים רוצים לבוא לעבוד באינטל, חוזרים ללימודים. פתאום אני מקבל טלפון מראש העיר, למה האנשים שלך, של עובדי אינטל, באים לסופר ולשווקים, לקנות ביום שישי עם תגים, עם התגים הכחולים שלנו? ואני מתקשר למחלקת משאבי אנוש, והם אומרים לי, הם כל כך גאים. גאים. נו, באמת. אז החברה הישראלית, יש לנו אחריות לא רק לאי-טק, וההשקעה המדהימה הזאת שאנחנו שילמדו ממך הבעלים של חברות הייטק. זה מה שאנחנו... שילמדו, שיפנו את המשאבים ואת האנרגיות לעשייה טוב. 60... תרשה לי ללחוץ את הידיים שלך. מדהים. 60 מהם התחילו ללמוד הנדסאים השנה. 60 מהם. עשית דבר אדיר, תבורך. דבר מה. מה? את רוצה אותי כעיסה. כן, אבל... אבל לא נשאר לי. רז, תגידו מילה אחת, מילה אחת קטנה לטוב. אחד, דעתי צריך להביא את מנכ״ל אינטל עולמי לפה. זה יהיה מהלך חזק, משמעותי, עם אמירה מהדהדת של אמון במדינת ישראל, בוודאי במצב הזה. שתיים, הסיסמה של אינטל, שרואים אותה פחות או יותר בכל מחשב בעולם, זה אינטל אינסייד. אז יש גם קצת ישראל אינסייד, כי בעצם זה רכיב ישראלי. חברים.